As you know, Alma was Jewish, and I'm her son, also Jewish. I came from Israel. So we wanted to say a little pray in Judaism as well, and then we can continue. Roni teraz... Rani jest synem Almy i jak wiecie, Alma jest pochodzenia żydowskiego i Rani również jest praktykuje judaizm i chciałby przeczytać modlitwę. Gdal wikadash miraba dan madi ba akiru te wiam ich on kute jest bachu gale wika imshche michai chomu yubi chonu vera yedi chol beti sfer badara ubizwad kari vimbu amen. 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 יש מרבה מבורך לעולם ולמלא, והתברך, והתברך, והתפאר, וקומם, והתסדר, והתעלל, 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 שכדי קלושה בריחו. ואלה מלכות ברכתה, ותיעלתה, ושירתה, וחמתה, ונחמתה, ואמירן, ועל מה אביבו. אמן. אמן. יש אמר רבה משמיה, וחיים טובים עלינו, ועל כל ישראל, אמרו אמן. אמן. יש שלום במרובה, ויש שלום עלינו, ועל כל ישראל, אמרו אמן. אמן. Pray according to Alma Hebrew name. It's only for little prayers. I will start with an A, the letter A. אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת אדוני, אשרי נוצרי עדותך בכל לב ידרשו, אף לא פעלו עלווה בדרכיו הלכו, אתה תירתה פרקותך לשמור מאוד, נחלי יכולך דרכי לשמור חוצתך, לא אבוש בביתי את כל שמותך, עושה ביושר ובב, ולומדים משפט חוקתך, עד חוקותך ישמור, אל תעזבני מאוד. Now the letter L. אדוני דברך ניצב בשמיים לדור ודור אמונותך אמונותך על ארץ תעמוד ומשפטיך אמרו היום כי הכל עבדיך לולי תורתך שעשו לי עד זבתי בענווי לעולם לא אשכח בפקודיך כי בם חייתי לך אני הושעני כי בפקודיך דרשני לי קיבו רשעים לעבדני ובכך אתכונן לכל תחילתך ראיתי קץ רחבה מתנותיך מאוד. מה אהבתי תורתך כל היום היא שיחתי ואויבתי חכמי ותורתך כי לעולם היא לי מכל מלמדי נפלתי כי תורתך נפלה לי כני מתבונן כי בודך נצרתי מכל וער ומתבונתי רגלי למען נשמרו פריך כי בודך נצרתי כי אתה הורסני מה אני נצול לחיקי עם רצה מצרה שלתי ובקודך אתבונן על כן צנעתי אורך שקר. Now again the letter A. דרך ההולכים בתורת אדוני אשרי נוצרי עדותך בכל לבב ידרשו בו אף לא פעלו עלווה בדרכי הלכו כי אתה ציווית פקודיך לשמור מאוד אך אלך יחונפו דרכי לשמור חוקתך אז לא אבוש בהביטי לכל מצוותיך עודה ביושר לבב בלומדי משפטי צדקתך את חוקתך ישמור אל תעזריני מאוד. And the last pray is when the Jewish ask from our God that he will accept Alma to the second life. Ten ostatni poemat jest zaadresowany do Boga, aby przyjął Almę do następnego planu. אנא אדוני מלא רחמים אשר בידך נפש כל חי ורוח כל בשר איש יהיה נא לרצון לפניך תפותינו ותפותינו בעבור נשמת אלמה יורי וגמול נא עמך בחסדיך הגדול לפתוח לה שערי רחמים ושערי גן העדן ותקבל אותה באהבה ובחיבה ושלח מלאכי הקדושים והתיאורים להוליכה ולהושיבה תחת עץ החיים אצל נשמות הצדיקים והצדקניות חסידים וחסידות ליהנות מזיו שכינתך להשביעה מטובך הדבוק לצדיקים. That's it. Thank you very much.
jest koniec. Ja dziękuję wszystkim bardzo. Także tak jakbyśmy to Roni zaproponował, że on wysypie część popiołu, każdy może przyjść i również ten rozsypać. Także proszę podchodzić i będziemy te prawy rozsypywać. On przejdzie dookoła. On przejdzie dookoła i to urną. Ja mogę dwa słowa. Kiedy tu przybyła 20 parę lat temu, w tym miejscu miało stać zemdę. Zmysłowiłem sobie, że zęda nie ma, zostaje alma. Niech jej ziemia lekko będzie. W tym miejscu w 2005 roku zakopaliśmy urnę tybetańską z kryształami, złotem, różnymi przedmiotami i Alma była tutaj, grupa ludzi to zrobiła i tutaj w tym samym miejscu gnoi to. I ziemia lekką będzie.